לא, פי. אז מי בעד ההצעה של אסרת? מי זה אסרת? ובא ההצעה בכלל? כרגע אמרתי. אז תגיד עוד פעם. אסו, דמילאו כהנה, אנצ'י נדבר ראשונו. לכנו. עניינה לג'וט שסק אייס לבזב בנו. זה השעת כוסת על אבא, זה לא סיבה לברוח. אולי זה ההפך. אולי זהו שכועס עליי. ביתי תמלס המגבת התפלגם? ממלס פלג על לוי. גן, יאללה נדאצ' כדמו נתעמוני. די להגיד דלות! די להגיד דלות! שלך ילד בגן? לא. לא? ילדה. ובגלל שלא מסכים לקבל אותה פה לגן, אני צריכה לנסוע איתה כל בוקר שעה באוטובוס לגן שכן מסכים לקבל ילדה אתיופית. מה היא כבר סיפרה לך? שאבא ניסה מאחורי אגב שדיח אותה למישהו אחר. זה לא היה משהו אמיתי, סתם דיבורים. ים הוא נאיך. הזי הנדזי ולמקוייט עד תצלם. לנינה לתספה נשם, איזה נן לנינג'י. נגרו גבתו ניאל. אמסה גנה לו. אהון הידע לו כהם בלגן עיינים מתאו. תקשיב, אני לא רוצה להישאר כל החיים כתבים לענייני הקהילה האתיופית. מה בוער? חיכיתם בסבלנות 2,000 שנה באתיופיה עד שהביאו אתכם לכאן, פתאום אתם רוצים הכל כאן ועכשיו. אני הזי אנדנברו, הזי מקטל על פלגם. הלי לעשות מהד כפלגה, מהד אצ'לאל. כמרתה מהד אצ'לאל. סיסי כאן שגר למנור כמרתס. אנדי כהונה, מה? אין נגר מקום על לבת. אני לא מבין אותך. זה מה שחסר לך? תיק פלילי? זה בטח יעזור לך למצוא עבודה. אתה דואג לי או שאתה פוחר שידעו שאחיך נעצר? אני אפילו לא יודע על מה עזרו אותך. על אפגנה נגד גן ילדים שלא מקביל מהעדה. זה נשמע לך צודק? מה לעשות? לשתוק כמוך? דאגתי לך קצת אחרי שהמשטרה לקחה אותך, אבל לא היה לי איך להתקשר. זו פעם ראשונה שזה קורה לי. האמת, זה הניסיון מעניין. כל דבר לומדים. כמה זמן החזיקו אותך שם? כמה שעות. אח שלי בא לשחרר אותי. הם אפילו לא פתחו לי תיק. הרי בגלל היחס הזה עשינו את ההפגנה הזאת. אז לפחות יצא מזה משהו? ממש כלום. הכל נשאר אותו דבר. אני עדיין צריכה לקחת את הילדה שלי לגן כל יום באוטובוס. ממש לא היה שווה שהמשטרה תעצור אותי. אנשים פה כבר מזמן התייאשו. אף אחד כבר לא חושב שאפשר לשנות פה משהו. בכל זאת הצלחת להביא כמה חבר'ה להפגנה שעשית. גם הכמה האלה אמרו שהם יותר לא יבואו, כי נמאס להם. עובדה ששום דבר לא קורה. אני יכול לבקש ממך משהו? תלוי מה. להביא כמה מהחברים שלה לעוד פגישה. הייתי רוצה לדבר איתם. אולי אני אצליח לשכנע אותם להמשיך ולא להרים ידיים. אני לא בטוחה שנשארו לי חברים שיכולים לבוא לדבר כזה. ומה איתך? אני מוכנה, אבל אני זה לא מספיק. אולי דברים כמה ותודי לי? אני אנסה. לפחות זו הזדמנות להחליף בינינו מספרי טלפון. אגיד אם תרצי להתעניין בשלומי עוד הפעם. תהיה לך אפשרות.
מה אתה עושה פה? אני עברתי בסביבה. אני מקווה שאנחנו לא מתחרים על אותו שוק. על מה אתה מדבר? נראה גם שאת מתעסקת בשיווק? מה זאת אומרת עברת סתם? חשבתי שאתה גר אצלנו. אם הייתי יותר בבית, הייתי יודעת שכבר לא. האמת, לא הבנתי מההתחלה למה אתה כל כך הרבה אצלנו. לא, לא מספרים לך כלום? בבית שלי אני אורחת בדיוק כמוך. זה מה שמתעסקת במקום להיות בבית ספר? שלוקחים לראות כל היום מהבוקר, צריך גם לשלם על זה. צריך גם להתפרנס, אתה יודע. אני חושב שהיא עוד לא בגיל שאת מותר לך למכור לאלכוהול. מה אתה אומר? עם כמות הבירות שהיא דופקת כאן כל יום, היא מזמן עברה את הגיל. אל תשימי לב אליו. הוא ממש לא דוגמה לכלום. חסר שבא של אחידה. גם הוא לא דוגמה. הוא כבר מזמן לא אכפת לו ממני. אבל אני אכפת לי. בשביל מי את עובדת? אני מכיר סוחרי גת. הם מסוכן להתעסק איתם. עכשיו גם אתה רוצה לחנך אותי? אבל אני דואג לך. אני דור שלך. לא הייתי רוצה שיקרה לך משהו. אני יודעת לדאוג לעצמי. אגב, מה שלום בתדל והילדים? בסדר, היו לנו קצת בעיות. בגלל זה הייתי... עשיתי הפסקה קצת אצלכם בבית. נו, וההפסקה נגמרה. השלמתם? לא, אבל אבא שלך חולה. הייתי צריך להתחשב בו ולעזוב. לאן אתה הולך? עוד לא החלטתי. אגב, מי שיודע בבית שאת מאשרת? אף אחד שם מזמן כבר לא יודע עליי שום דבר. אולי הגיע הזמן שתחזרי הביתה. אבא שלך הוא איש טוב. אם הוא כל כך טוב, אז למה הוא זרק אותך מהבית? אני בטוח, אם אני אבקש ממנו, ייתן לי לחזור לפחות עד שיסתדרו העניינים שלי עם תדל. אולי אליך הוא טוב. בשבילי הוא לא כזה. עכשיו המצב הוא אחרת. אבא שלך הוא חולה. את גם תפסיקי לעשות לו בעיות על מה שהוא היה פעם. צריך להתחשב בו. יש לך כל כך הרבה צרות משלך, סיסאי? אז קודם תסדר את הצרות שלך ותן לי לדאוג לעניינים שלי. רוצים להמשיך בסיפורים האישיים של כל אחת מכן. מישהי רוצה לשתף אותנו בחוויה שהיא עברה, או משהו שהיא רוצה לספר לנו, לשתף אותנו? סנאית, אולי את תתחילי? תנו לה עידוד. השבוע הייתה יום הולדת לבעלי, קניתי לו חולצה חדשה. והסתרתי אותה, התכוונתי לתת לו שהוא יחזור מעבודה. מה שקרה, שהילד שלי, שאי אפשר להסתיר ממנו כלום, גילה את המתנה ופתח אותה ולבש את החולצה, כי הוא חשב שזה בשבילו. 5 דקות לפני שהוא חזר, בא לי מעבודה, רצתי לקנות לו עניבה. המסקנה, אל תחביאו חולצה של בעל, בארון של הילד. זה בערך מה שיש לי להציע כרגע. טוב, תודה לסנאית על הסיפור ועל המוסר סקל החבוי בתוכו. אלמז, אולי תספרי לנו משהו? אני עוד לא יודעת על מה רוצה לדבר. אז לא. את לא חייבת. זה רק אם את מרגישה נוח, בסדר? אולי נחזור אלייך אחר כך. מתדל. מתדל, ברון כפצ'לים, בעלי שקונן. מנדנו דוגמו לתספנה שיהיה שיהון יעלו הנו נגר מתייעת. מנדנו מתפלגו? ברון כפצ'לים לגבה. סלט אגבו סמתהל? מה נו נת אגבו? מני מנה גבי נשנה לא הוקאום. מסתו ינפרה שונגן בדם בתאוקתל. تدل بقول بيتي تنبرك كين لما نشلون دم تفلجو باكش بيتي لغبانا قاين بلاسكمطبت عندي هنا بيت مغبطات تشلم عندي ولا ستي من مالتش نو انت قدمه هنا تاسكمطجالو
ጤነኛ መሆንህን ለማወቅ ፈልጋለሁ። ምርመራ እንድታደርግ ፈልጋለሁ። ምን አይነት ምርመራ እንዳደርግልሽ ነው የምትፈልጊው? የኤድስ ምርመራ ነው። ታውቃለህ? ምን ማለትሽ ነው? አልገባኝም። ስለ ጥጋቡ ሰምተሃል አይደል? ጥጋቡ የሞተው በኤድስ በሽታ ነው የሞተ። ታዲያ እሱ ከኔ ጋር ምን አገናኘው? አረ ግንኙነት ባይኖረውማ መልካም ነው እኮ። ያም ሆነ ይህ ቤት እንድብለህ አትገባም፣ አትገባም። ይኸውልሽ እኔ አንዴ ተሳስቻለሁ፣ ሰው ነኝ። ይቅርታ ልታደርግልኝ ይገባል። ልብሽ ለምን አይራራልኝም? መታደል የልጆችሽ አባት ነኝ። እስካሁን ድረስ የቅጣሽኝ ቅጣት አይበቃም? መቅጣት እንዳልፈለግኩ አይገባህማ። ሀረጊቱ ያደረከው ነገር ትቸዋለሁ። ውርደቴን ውጭ ተቀምጫለሁ። እውነት ነው የምናገር። አሁን ግን እኔና ልጆቼ በሽታ እንዲይዘን አልፈልግም። ቢሆንም እኮ የምታደርጊው ነገር ትክክል አይደለም። ይህን በተመለከተም ተስፋነሽን ብጠይቂያት የበለጠ ታስረዳሻለሽ። ጠይቂያታለሁ። ምን እንዳለች ማወቅ ትፈልጋለህ? ሳይመረመር ቤት እንዳታገቢው ናት ያለችኝ። እሱ አለችሽ? አዎ። ተስፋነሽ נראה לי שהגיע הזמן שלך. חשבתי שאנחנו צריכים להביא סיפור ממה שקרה באתיופיה. לא בהכרח. אפשר גם לספר סיפור על הארץ, אם יש משהו שנראה לך מספיק חשוב. הרעיון הוא לספר סיפור אישי שהוא משמעותי לכל אחת מכן. טוב, סנאית סיפרה על יום הולדת. אני לא זוכרת שחגגו לי יום הולדת כשהייתי קטנה באתיופיה. בארץ אנחנו דווקא חוגגים, התחלנו לחגוג לילדים, והילדים התחילו לשאול למה אין יום הולדת לאבא ואימא, אז ככה התחלנו לחגוג. אבל בגלל שאין תאריך מדויק, היינו צריכים לפרור, להמציא תאריך. בעלית אמרו, בחר בתאריך שעזבנו את מרכז קליטה, ונכנסנו לדירה ראשונה שלנו, ואני בחרתי בתאריך שאבא שלי נפטר. תמרו אמר שזה לא טוב וזה מביא מזרה, וגם צריך לבחור יום שקרה בו משהו משמח. וגם אי אפשר באותו יום לעשות אזכרה ויום הולדת. אבל בשבילי זה היה מאוד משמעותי. אבא שלי היה מאוד, הוא היה, הוא גידל אותנו לבד כשאימא שלי נפטרה, והוא תמיד היה אומר שבחיים, כשקשה בחיים צריך לדעת לשמוח. בגלל זה חשבתי שהוא גם יהיה שמח שבחרתי בתאריך הזה. בסוף ויתרתי והצטרפתי לתאריך של בעלי. והיום אנחנו חוגגים כל שנה ביחד. אבל הייתי רוצה שיהיה לי יום הולדת משלי. לזרו מסלון מתניה תצ'ללה. מרמראו גן יגד נו. אהן קו קדמו נית היה דרק שלדיני נו. מתעדל, זור בי לגבבת. סיסאי תאו בי יעלו. מתעדל, זור בי ברוגה לגבבת. יעלו. በጉልበት እንድትጠቀማ ታርጊኝ መል አረጊቱ ጋር ሄድ መቼም ብዙ ወንዶች ስለምታውቀው ረስታ ይሆናል ዞር በይ መታደል መልካሙ ድረሱልኝ ባኮት መልካሙ ለቀቂ ለግባበት ቤቴ ነው ምልሽ ከፈች ለቀቂ ለግባበት ለቀቂ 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 እንዳልነክስ አያ አያ አዳ ውሻ ለቀቂ ውሻ ነኝ ጠይቃት እሷን ውሻና እታት ካብለ ፓፋሽ ደትካብለ ፖ תודה, מלכמו. אין בעד מה. ביי. Thank you.
קורה כאן? למה אתם עוד לא במיטות? אתם יודעים מה השעה? הבר שלנו. אנחנו רואים סרט של חיות באפריקה, אבל אומר שזה טוב שנדע דברים חדשים. גם אני חושבת טוב לדעת דברים, אבל לא בשעה כזאת. מחר יש בית ספר, נכון? לכו למיטות. קומו. קומו. לילה טוב. למה לג'וצ'ון סקזי סעת אינדיה משהו תפקד לה תשואלה? ממשתון אינקו על לבה לאלכום נבר. מנהלבת חכים יקלקל להן בירה סתדת איון על מסתואלו ניתו כאו. אנצ'ון כאו מטה מטה בת פוצ' נורו לג'וצ'ו בסעות יתניו נבר. אני בסעמנת אנדק אנו ביתי ללהות. לזהו מנת על להלת תשואה ידלה? בלהין אינקו די אינקו ננסה. זהרנו אמשתו יתניות. ביון סמנת פתרה. እንዳመ መስለም ማቀን የመጫቃጫቃ አልፈል ካሁን በኋላ አማሃል ምናምን እንዳትይ እኔ ጤነኛ ነኝ ለጊዜው ጥሩ ስሜት ተሰምቶ ይሆናል ግን ሐኪም የከለከለህን መጠጥና ምግብ ዝም ብለህ የምትበላ ከሆነ ሁኔታ የከፋ ነው የሚሆነው ከኔ ምንድን ነው የምትፈልጉት እንድሞት ነው ደናው ነው ሳይሻለኝ ነገም አልዳ ወደ ስራ መመለስ ፈልጋለሁ ራስን መጉዳት ከፈለክ የፈለከው ማረክ ትችላለህ በቃ ከዚህ ቤት ያለ ስራ መቀመጥ ያሳብዳል እቤት ውስጥ መዋሉ ብቻ በሽተኛ እንደሆን እየዳረገኝ ነው። እቤት መዋል ካልቀረ ልጆቹን ብታነጋግራቸው ትምርት ቤት እንዴት ነበር ብለ ብትጠይቃቸው በዛውም አጋጣሚውን ተጠቅመህ ጊላን ብታነጋግራት እኮ ጥሩ ነበር። እኔ ልጅ ነው የምለው እኔን የሚያከብረኝን የምለውን የሚፈጽምልኝን ነው ካልሆነ ግን ልጅ ነው ብዬ የምቀበለው አይመስለኝም። እነሱ እንዲያከብሩ ከፈለክ አንተም እነሱ ሚሊዮን መስማት አለብ። እኔ እንደው እንደዚህ የምትይኝ ለልጆች ምን ያላደረኩት ነገር አለ? ትንሽ አታፍሪ? አዎ ለልጆች የሚገባውን ሁሉ አድርገሃል አሁንም ያደረክ ነው። ግን ለወላጅ ግን እኮ ከባድ አላፊነት ነው ያለበት። ለዚህማ አንቺ አለሽላቸው አይደለም? ያኔ ላሰብኩት ነገር ላሰብኩት ጋብቻ ከጎኔ ብትቆሚ ኑሮ ጊላ ዛሬ በሌሊት ወጣት ዞርም ነበር አሁንም ቤት ያልተመለሰችው ባንቺ ምክንያት ነው ስለዚህ ለተፈጠረው ችግር ተጠያቂቷ አንቺ ነሽ አዎ አጥፍቻለሁ ቢሆንም ግን ላነጋግራት ሞክሬ ነበር አሁን ልጃችን ከባድ ችግር ውስጥ ነው ያለችው እኛ እንደዚህ ከቀጠልን እሷንም እንዳናጣት ፈርቻለሁ ماتساش انك فاولت جيش اخذ لفاخوت بشبابا خبل خال زمان شوف دبر بالمليله يتم يفك شتيله ايون زت ايتاب جيشات يكيروت بشبابا افشار كبر لتكيل تقنيات لبولا كيف افشار لك بو اخشاب لكولا مش تا تليفون مش لكولام از ننسى لتكشر اخر لشني ونكبل لشبابا لتراوت امرت لك كולם كبر تفسير ديشوت ده لا يعزور לוקח לאנשים להבין שאפשר לשנות משהו. זה סתם. היי, תדס. בזוג זה הונה קל תיאגן, מן נו נתאפה? תניש, שרה ביטי בסתבינו. מתייק כתצ'ל, מן אין שרה נו נתקעקה ביו התאפה? אה, ביזנס. גובז, תדס שרה נדית נו? אותם תרונות. ሰላም ከርታንግ ትንሽ ቸኮሌት አለው እሺ እሺ ደና ሆነ ደና ሆነ ደና ማን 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 כן, נוגעים טוב? טוב, אנחנו צריכים לנסוע. אוקיי, להתראות. אנחנו אוהבים אותך. גם אני. תשמרו על עצמכם.
ለተወሰኑ ቀናት እዚህ እንደሆን ስለፈቀድክልኝ በጣም አመሰግናለሁ። ወንድሜ አይደለም እንዴ? እመጭም ምስጋና ይከፍ ያለ ነው። ታምሩ ቢራው ይቅርብ። እዚህ ቤት ዝም ብላችሁ እኮ ነው ጭንቀት የምትፈጥሩት። ሚስ ጠጣ ዳይት። ሚስ መድኃኒት መድኃኒት ነው የሚለው። תראו את הילד הזה בטלוויזיה. ממש שחקן. גם אברהם רוצה להיות שחקן. נכון, אברהם? די, דינה. למה לא? עדיף שתלך לחוג במקום שתעשה משלוחים לסיסה. מה את מכניסה לו רעיונות לראש? עדיף שילך ללמוד להיות עורך דין. לא מעניין אותי בכלל להיות עורך דין. אם אני הייתי צעירה היום, הייתי הולכת להיות שחקנית. ית, בהוליווד? እዚህ ሀገር ሰዎች እንቅላታቸው ምንነካው የረባ ያረባው ነው የሚያስቡት። እስራኤል ሀገር ሁሉም ተጫዋቾች ናቸው በተለይ ሴቶች። ምን ማለት ፈልገ ነው? ስለነሱ ምንም ነገር ማወቅ ስለማይቻል ነው። ይሄን ማለት ፈልጌ ነው። የሚናገሩት ሌላ የሚያደርጉት ሌላ። ትልኪላ አንኖት ለቴሌፎን ኡላይዘሽ ለማ ማከራ ተንፈሽሽን የምፈርሳሜም כן, אבא. ראשי, אם אתה קבל תפקיד ראשי בסרט, אתה תצטרך לחכות בתור בשביל לקבל חתימה. מה נבר? מה אתה עדלת? אביתו נדימלס, פקדה נהולת? אי דלת. תהדה מפלגן. דינה, אברהם, לכו לחדר. תבקע. אני רוצה גם את הטלוויזיה. מספיק עכשיו, לכו לישון. ሚስቱ ነበረች ቤት ተመለሰ እንድትገባ ተስማምታለች ግን መጀመሪያ ምርመራውን ማድረግ አለብህ ነው የምትለው እየተጋገመች የምታወሬ ደግሞ ምንድነው ቤት እንደወጣ አደረገችኝ ተባረርኩ ወጣው ከዚህ በለጠ ምንግጣት አለ አሁን ደግሞ እኔን ለማዋረድ ምርመራ አድርግ ያለች ማውራትና ማስረት ጀመረች መቼም ጥጋቡ እንደሞተ ታውቃለህ አይደል ጥጋቡ ደግሞ ማን ነው ሲሳይ አንተ ማን እንደሆነ ታውቃለህ? እኔ ጥጋቡ የሚባል ብዙ ሰዎች አውቃለሁ። ለመሆኑ ጥጋቡ ማን ነው? ያረጊቱ ባል ነው? አረጊቱ? ሲሳይ እቻ አረጊቱ የምትባል ማን ነች? የሲሳይ ወዳጅ ነች። ነገሩ አልተጋነነም? ለዛ ማን ድቀኔ ነበርኩትኝ? የቤቷ ባንቧ ተበላሽቶባታይ ስታለቅስ ልትሰራላት ገባሁኝ። ከዛ አንድ ቡና ጠጣው አንዲት ቢራ። ከዛ ውጭ ምን የተፈጠረ ነገር የለም። ለመሆኑ ባሏ በመንድ ነው የሞተው? በኤድስ ነው። ታዲያ ይሄ ከኔ ጋር ምን ግንኙነት አለው? ከሷ ጋር ግንኙነት ነበራችሁ አልነበራችሁ? ግንኙነት ምን አይነት ግንኙነት? አብራችሁ ተኝታችኋል? ምን አልባት? ጥንቃቄ አድርጋል? በሚገባ ነዋ ብቻ እንዳታረግዝ እንጂ። በኮንዶም ነው የተጠቀምከው? አይ እኔ በኮንዶም መጠቀም ይደብረኛል። እኔ አላምንም። እሱ እንደዚህ በዚህ በሽታ ከመወተ እሷ የቫይረሱ ተሸካሚ መሆን እንደምትችል ከፍተኛ ችሎታ እንዳላት አታውቅም? አሁን እሷ የቫይረሱ ተሸካሚ ብትሆንስ? የቫይረሱ ተሸካሚ ብትሆንስ? አንቺ በቃ በስራሽ በኩል ብዙ ሰዎች ስለሚያጋጥሙሽ ሰው በመሆኑ በዚህ በሽታ የተበከለ ይመስልሻል? ሲሳይ እንደ አለ ነገር እንዴት ታደርጋለህ? ሁለት ልጆች አሉ። ሚስት አለ። ከመንደሩ ሴቶች ጋር ዝም ብለህ ተማግጣለህ ማለት ነው? እሷ እኮ ናት ሚስቴ እኮ ነች አሳሳተችኝ። ሚስቴ በጣም ኃይለኛ ሰው ነች። የምታደርገው ነገር በሙሉ ለኔ ብላ ነው የሚመስላትኝ። ታዲያ እንደዚህ ባላደርግም አፈነዳ ነበር። ከሰፈሩ ሰው ጋር ለመማገጥ አሁን መታደል ሆነች ምክንያት። ከመንደሩ ጋር አትበይ። እሷም አንዲት ሰው ነች ለዛም አንዲት ጊዜ። ሲሳይ የግድ ምርመራ ማድረግ አለብ። እሺ አስብበታለሁ። ነገ ለምን ነገ ካልሆነ እንግዲህ ቤት ፈልገ መውጣት ይኖርባል። እንዴ ታመሩ ሚስትነ ከጭንቅላት ላይ ወረድ ተበል ነገራት። ትክክልናት አንተም እንደነሱ እነሱ በሚሉት ነገር አንተም ተሰበክ። እዚህ ቤት ልጆች አሉ። እዚህ ለመቀመጥ ከፈለክ ሂድና ምርመራውን አድርግ። ምርመራውን አላደርግም ካልክ ደግሞ መጠቃቀዎችን ብርጭቆ ሳህን ግዛና ተጠቀም። ከአብርሃም ደግሞ ከዛሬ ጀምረህ ይሄን አድርግ ይሄን አምጣልኝ ብለህ እንዳትልከው አትቀርበው።
የኔ ደግሞ የጺም መላጫዬን ፈጽሞ እንዳትነካ። ይሄን ነው የምትለኝ? ታምሩ ትንሽ አልበዛም? መሆን ያለበት እንዴ ነው? ሁሉም ነገር ግልጽ ነው። ምን ያደረክ ነው? አንድ ሰው አለመፈለጉን አስቀድሞ መረዳት ነበረብኝ። ተመለሽ መምጣትም አልነበረብኝ። እንደዚህ እንኳን አስቡ አይደለም አይደል ታምሩ? ብቻ መርመራውን አደርጋለሁ ብሎ ፈቃደኛ ይሁን። ለምን መጀመሪያ አንተ አትመረመርም? እኔ እኮ እንዳንተ መንደሮ ሴቶች ጋር አልማግጥም። ነው እንዴ? የራሷን ሲያርባት የጎረቤት ታማስላለች አሉ። መጀመሪያ የራስህን ቤት አጥቃ። ልጅህን ጊላን አነጋግራተኝ። ሽለሞ ልጅህ ወንዱ ልጅህ ፈረንጅ ቢጤ ልሆኑ ደም ብዙ ይቃጠዋለኝ። አሁን ብለህ ብለህ ደግሞ እኔን ከቤት ታባረረኛለህ? ጥሩ ነው፣ በርታ ታምሩ። በቃ ውጣልህ ቤት ታምሩ። ተይው ተስፋነሽ፣ ተይው። ብሄድ ይበጃል፣ ብሄድ ይሻላል። አሁን በዚህ ሰዓት ወደ ትሄድ? መፍትሄ ይፈልጋለሁ። አሁን ከእሱ ጋር መጣላቱ ምን አስፈለገ? እንዴት ብሎ እንደተናገረኝ አላየሽውም እንዴ? ቢራው ይቅርብህ። ተይ፣ ቢራ መጠጣት ያስፈልገኛል። የስኳር በሽታውን ተረሳ። እንግዲህ ተስፋነሽ ዝም በይ።